אני אעשה רגע הסבר קודם כללי איך מתכננים מדרגות, אוקיי? אז דבר ראשון, כמה נקודות או כמה מילות מפתח. לחלק הזה שדורכים עליו קוראים שלח. לחלק הזה שעולה קוראים רום, אוקיי? ואנחנו עכשיו בעצם אני מתכנן לך את המדרגות בצורה כזאת שלא תצטרך לעשות הרבה חיתוכים לחומר חיפוי שיש לך. החומר חיפוי שלך הוא 14 סנטימטר, אז אנחנו נרצה בעצם לשים 3 חתיכות. 1, 2, 3. 3 חתיכות, זה יוצא לך בערך 42 סנטימטר, אם אתה שם אותם ממש צמוד, אוקיי? מה שזה נותן לך, זה נותן לך בעצם אפשרות לייצר את התשתית של המדרגה, שהיא תהיה מתחת בעצם לפה, ככה וככה וככה וככה, אוקיי? ובעצם יושבות שלוש לוחות, יושבים אחד ליד השני, יש בליטה מסוימת, ואז אותו חומר שאתה מחפה איתו, אתה יכול לשים אותו פה, כשבעצם המרחק מכאן לכאן, אוקיי, הרום הזה, שלפי מה שחישבתי לך, הוא יהיה 17.5, אוקיי? שאם אתה מוריד את ה2 סנטימטר עובי, נשאר לך פה למטה 15.5, ובגלל שהחומר שלך הוא 14.5, הוא 14, כשאתה תכניס את זה פה, אז יהיה לך פה למעלה רווח קטן של 1.5 סנטימטר. שזה ייבלה, כי זה לא בדיוק יושב, וזה לא בדיוק ישר, וזה לא בדיוק זה, והוא איכשהו ייבלה, אוקיי? אז זה לפחות התוכנית, שבעצם עכשיו בואו נדבר רגע על העץ. כדי לעשות, עכשיו השלח, שזה בעצם הדבר הזה מפה לפה, לפי מה שחישבתי לך, זה 37.5, אוקיי? 37.5, זאת אומרת, זה ייתן לך פה בליטה מ-42, בערך 4.5 סנטימטר, אוקיי? 4.5 סנטימטר, כשאתה תשים את הלוח הזה לסגור פה, אז זה אוכל עוד 2 סנטימטר, יישאר לך פה בערך 2.5 סנטימטר, שזה אחלה, אחלה בליטה, אוקיי? בסך הכל בתוכנית יש 4 מדרגות כדי לגמוע את המרחק הזה, אוקיי? פה בציור יש יותר מדרגות, אבל אתה צריך להבין שבעצם כמות המדרגות נקבעת לפי המרחק שיש לעבור, לפי הגובה שיש לעלות, ולפי הנתונים של הרום והשלח. אוקיי? אז אני תכננתי לפי 4 מדרגות. זה יברח מהדק בערך 1.50 מטר. אוקיי? יש לך שם 1.45 מטר, אז יהיה לך הריצוף, יהיה לך 5 סנטימטר חפיפה על הריצוף, השאר יישאר באוויר. אוקיי? שים לב פה לפרט הזה של איך אני מתחבר לדק, אז בעצם צריך להניח את התשתית של המדרגות, כאילו בגובה כזה שכשאני אשים פה את החיפוי, הוא יהיה באותו גובה של החיפוי שנמצא על הדק. אוקיי? אז זה בעצם מתחבר פה לקורה השוכבת ששמת, ולחיזוק שאתה הולך להוסיף פה. אוקיי? זה מתחבר ככה. עכשיו לגבי החומר שממנו עושים את הדבר הזה, אמרת שיש לך 5/20, אוקיי? 5/20 זה חומר טוב, כי בעצם כדי לעשות בעצם את החיתוך הזה האלכסוני בקורה, אתה כאילו צריך בערך 16 סנטימטר, פה קורה של בערך 16 סנטימטר. אז יישאר, בגלל שהקורה שלך היא 20, אז יישאר לך פה 4 סנטימטר. זה לא הכי חזק, אז מה שהייתי עושה, הייתי לוקח 5/10 ומצמיד אותו פה למטה כדי לחזק את הקורה הזאת. אוקיי? אז יהיה לך פה 4 סנטימטר של הקורה המקורית, ועוד 5/10 עומד, לא שוכב, שמתחבר אליה מלמטה. בסדר? אתה יכול ללכת אצל בני ולראות את החיזוק הזה שעשיתי לו במרכזי, שעשיתי אותו גם כן מחתיכה כזאת, עשיתי לו גם כן כזה חיזוק. עכשיו, איך בעצם חותכים את זה? איך בעצם מסמנים את זה שזה יהיה מדויק ואיך חותכים?
אני אסביר לך בסרטון אחר. קודם כל תראה את הסרטון הזה, תגיד לי שפחות או יותר הבנת את הנתונים. אז שוב, החיתוך שאתה צריך לבצע זה בעצם אם זאת הקורה, אוקיי? זאת הקורה שלך, אתה צריך לבצע חיתוכים כאלה, אוקיי? כשזה 17.5 וזה 37.5. כשיש דבר אחד מיוחד, שהמדרגה האחרונה, הרום שלה שיש פה הוא לא 17.5, הוא 15.5, ואנחנו נטפל בזה כשנדבר על איך חותכים. טוב, אז תגיד לי שראית, שהבנת, פחות או יותר, מה אתה בעצם עושה.